איך אתם עושים את זה? אז ככה, לקוחה הזמינה מאיתנו פוסטר עם תמונה של הכלב שלה. ממה שהבנתי הוא כבר לא בחיים וזה זיכרון שלה ממנו. כמובן ששיפרנו את האיכות ב-AI, כל הפרטים לפתע חדים ויש לה תמונה חיות. שלחנו את התמונה להדפסה, מדובר בהדפסת סובלימציה עם ציוד מהמתקדמים בעולם. יש לנו לוחות אלומיניום מיוחדים עם ציפוי מיוחד שיודע לקלוט את הדיו. טכנולוגיה פסיכית. יש צורך בדיוק רב, מתחילת התהליך ועד סופו, הכל עובר בדיקת איכות קפדנית שלנו. מה שמדהים זה שאשכרה זה תמונה שהיא צילמה בטלפון. וזה הולך להיראות כמו יצירת אומנות, והאמת שזה מרגש. התמונה עוברת תהליך חימום בלחץ גבוה מאוד, בטמפרטורה גבוהה, ככה שהדיו מתאדה ונספג לתוך הציפוי המיוחד של האלומיניום. מה שמביא אותנו אל התוצאה, תמונה איכותית בטירוף, צבעים חיים, כל הפרטים חדים, הגימור של החומר מבריק וזה מעניק מראה יוקרתי. עוד דבר מעולה גם שאין צורך במסמר או בורג, מצורף מגנט להדבקה בקלות על הקיר, ובכמה רגעים התמונה שלכם כבר תלויה. פשוט כנסו לאתר שלנו, תבחרו תמונה מהגלריה שלכם, אנחנו נדאג להפוך את התמונה שלכם ליצירת אומנות.